מה אתם אוהבים לעשות? רוצים לעשות את מה שמעניין אתכם ביחד? הכירו את גרופר. גרופר לוקחת את שלושת המרכיבים החשובים מיצירת קבוצה איכותית, אנשים, מורים ומדריכים ומקום מפגש, ומחברת אותם כדי ליצור את הקבוצה האידיאלית עבורך, שתהיה קרובה למקום מגוריך בדיוק בזמן הפנוי שלך. בגרופר אתה יוצר ומוצא קבוצות סביב תחומי העניין שלך. בגרופר אתה יכול ללמד את הידע שלך בחינם ובתשלום, ובגרופר אתה יכול להזכיר את המרחב שלך למפגשים בחינם ובתשלום. פשוט תיכנסו לגרופר, בחרו אם לחפש או ליצור קבוצה, ותוך כזמן קצר תוכלו לצמוח יחד. גרופר, לצמוח יחד.